Hi. היי. מקווה שזה בסדר מצידך. ברור. לא, לא, לא. אני, צילה ליפוצילה, הולכת לקחת דם בנימנט. מעניין כמה אני יכולה לקבל על המנה שלך באי-ביי. תמרה, תקשיב. נימנט, די. אני מצטערת על אתמול. הייתי מגעילה. באמת. אבל אני פשוט, אני לא יכולה לדבר על זה יותר. אני לא רוצה. אוקיי, אז אל תדברי. פשוט תקשיבי לי, טוב? אני באמת מצטערת. אני מצטערת שלא אמרתי לך את האמת ששאלת אותי, אבל פשוט נראה לי כל כך שולי ולא רלוונטי, את מבינה? הדבר הכי חשוב, תמרה, חולה עלייך. חולה עלייך, נשפט לך, את לא מבינה, אני מכירה אותו, תמרה, אני יודעת איך אני. אין, בחיים גם לא ישקר לך, תאמיני לי, הוא לא שקרן. יואו, אי אפשר תאר, אני לא מאמינה. כל העיתון מעלה בקלטת הזאת שלכם, זה פשוט מדהים. אין, כל החברות התקשרו אליי, כל הצבא מדבר על זה. זה היה כל כך ברור שיהיה ביניכם משהו, אני ידעתי את זה. איזה יפים הם ביחד, נכון? צילה, תודה על העדכון חמודה, אנחנו באמצע, אם אכפת לך? סליחה, זה לא אמרתי כלום. אני מעריכה את זה, ואני גם לגמרי מאמינה לך, פשוט. לא יודעת, כנראה שיקח לי את הזמן שלי. טוב. למרות שהייתי מציעה לך לא לבזבז כך הרבה זמן. את יודעת, כשמושכים את הזמן אז קוראים דברים, ודברים משתנים. חוץ מזה, אתם זוג כזה מושלם. גם אתם זוג לא רע. מה, אחרי הווידאו בכלל? צילה. מה? אני מה זה רוצה להיות מנומסת, אבל אני אהיה בכל זאת לא מנומסת. את יכולה לצאת לנו מהוורידים בבקשה לכמה דקות? אוקיי, אני אחזור לעיתון. נו, אז איך אני יכולה לשכנע אותך? מה, נו, רק תגידי, נו, מה, מה? בריקוד, בשירה, במשחק, בפנטומימה, במחזמר, מה, איך שאת רוצה? את חושבת? לא חושבת, אני בטוחה. די, זה מה זה מרגש?